שאלה שתועיל גם לכן. נניח שאני מדענית שקיבלה מכן טלפון, אתם רוצות לראיין אותי. מה אני צריכה לעשות? איך להתכונן לראיון איתכן? מה הייתן רוצות שאני אעשה ויכין? אני הייתי רוצה שתרחיבי לי את ההודעה לעיתונות שכנראה קיבלתי. מהמם. אני הכי הייתי רוצה שתדברי איתי בעברית פשוטה, מובנת. יצא לי כבר לשבת מול מדען ולשאול אותו על מה הדוקטורט שלך. ואז הוא הסתכל עליי, ואו שהוא אמר לי, עזבי, זה מורכב מדי, אוקיי. או שהוא אמר לי, רגע, מה הרקע שלך? יש לך רקע בביולוגיה מולקולרית, וזה לא מתאים, זה לא ככה מתנהלים. אני לא אעשה את זה שוב. אנחנו, יש כתבים שהם מאוד מיומנים והם מאוד מאוד יודעים לעשות את התיווך הזה. ומצד שני יש מדענים שקשה להם מאוד לדבר בשפה פשוטה ולהסביר באמת על מה הדוקטורט שלך. זאת אומרת, אז מהמם. תתכוננו מראש, תעשו שיעורי בית, תסבירו כמו שמסבירים לאנשים לא מהתחום, כמו שמסבירים לבני נוער. עוד דבר שאני חושבת שיכול מאוד מאוד לעזור גם לפרסום, הוא לחבר את הנושא של המחקר לאיזשהו סיפור אישי. מהמם. אם נניח את חוקרת תחום מסוים כי את מאוד מתוסכלת מכך שאי אפשר היה לעזור לבן משפחה שחלה באיזושהי מחלה והחיים מהמם. גלגלו אותך לכך שבזה תעסקי, או אם בכלל אתה רצית להיות כדורגלן ואיכשהו התגלגלת לנבחרת הטכניון וכל מה שקרה בדרך. משפחה שתורמת ונלחמת כדי למצוא תרופה למישהו במשפחה שלה. כל הדברים האלה מאוד מאוד עוזרים, גם להכין אנקדוטות, זה גם מספיק טוב, לפעמים המדען יחשוב שזה בכלל לא מעניין אף אחד, אבל כשהוא ייפגש עם אותה עיתונאית הוא יגלה שזה מאוד מאוד מעניין. אני יכולה לתת כדוגמה את הקופקסון, אהה. זה סיפור ידוע שבעצם מה שקרה לאותם מדענים במכון ויצמן, זה שהם בכלל חיפשו משהו אחר, הם רצו ללמוד על המנגנון של טרשת נפוצה, ועל הדרך הם פתאום גילו חומר שיכול לעזור לאותם חולים, והמציאו את התרופה הרווחית ביותר של טבע, הפרה החולבת של טבע, מה כן. שנקרא, והשאר היסטוריה. מהמם. זה תמיד יכול לעזור, זה גם יכול לעזור לנו לשווק את זה לאורחים, זה יכול לעזור לנו לתווך את זה לקוראים סיפור אישי. תודה, רנן, אני רושמת לי. מיטל, מה אני צריכה לעשות כשאת מתקשרת אליי? בדרך כלל אני מגיעה באמת לשיחה עם החוקר אחרי שראיתי הודעה לעיתונות, את ה-study design אני מכירה, את מה מצאו ומה הרקע, אני פחות או יותר יודעת. מה שאני מחפשת מהחוקר זה בדרך כלל שייתן לי את הערך המוסף ואת הקונטקסט, האם הטיפול הזה משנה את מה שידענו על הטיפול במחלה, אם הוא יחליף בעתיד אולי תרופה אחרת, יחסוך טיפול כימותרפי לחולה. עד כמה זאת פריצת דרך, עד כמה זה עונה על שאלות או משנה את מה שידענו או משנה תפיסה, שייתן לי איזשהו הקשר קצת יותר רחב, ולפעמים אני גם אבקש לשמוע אם זה באמת מחקר בתרופה, אני אשמח לשמוע איזשהו סיפור אישי, שתבוא הרופאה ותגיד לי כן, בתוצאות היבשות ראינו שהמטופלים חיים מספר מסוים של שנים, אבל יש לי מטופלת שלקחה את זה והיא כבר חיה 4 שנים ואנחנו בודקים, אולי יש חולים נוספים שיש להם מאפיינים שיכולים להגיב יותר טוב, אז איזשהו סיפור אישי וקטן מתוך המעבדה. מה שקורה ולפעמים חוקרים עושים, ובבקשה אל תעשו את זה. מה לא לעשות? כן, אם הגעתי אלייך או אליך כנראה שדוברת האוניברסיטה יפנו אותי ואתה הבן אדם המתאים להתראיין, לא להתחיל להגיד לי אבל תדברי עם הפרופסור הבכיר יותר, תדברי עכשיו עם עוד 3 עמיתים שלי, תתני עכשיו קרדיט ל8 אנשים, בבקשה לא, למי שהגעתי אליו כנראה שזה הוא שנועד להתראיין שאליו רצית ותחסוך להגיע. לי, כן. אפשר להזכיר בדרך כלל המבול של מאמרים באנגלית ששולחים לנו, אותו חוקר, אז אפשר. זאת אומרת שתתכונני לרעיון, אז אני שולחת לך המון רעיון. כן, אז אולי אפשר להגיד על זה משהו, כי מצד אחד לגיטימי לשלוח את כל המאמרים שפרסמתם ב40 השנה האחרונות. מצד שני, מן הסתם אין לנו מספיק זמן לקרוא את הכל. אז צריך לעשות כאן איזשהו עיקר וטפל. אני גם אגיד שהמאמצים של עיתונאים, אם זה לקרוא על מחקרים שכתבת, אבל הם לא רלוונטיים לנושא הכתבה שלנו, אני כנראה לא אספיק ולא אטרח אפילו להתעמק בהם, אולי ברמת הכותרות, במה עסקת. כן. אם אלה מאמרים שבאים להוכיח תזה שאני מאוד מעוניינת להוכיח, הרבה פעמים זה קורה בתחקירים, אז אני בוודאי אקרא בשקיקה גם אם זה בטורקית או בצרפתית. למשל, כתבה שפרסמתי על פרשת רמדיה, אסון רמדיה,
וניסיתי בעצם שרק אולי להוכיח, נזכיר לצופינו הצעירים, מה זה אסון רמדיה? 2003, תינוקות שצרכו תרכובת צמחית של, תמ"ל צמחי של רמדיה, נפגעו. כי לא היה שם, היה חסר שם היה חסר ויטמין. שם B1, שהוכח כאחראי על התפתחות המוח בגיל ינקות. אני לפני כמה שנים פרסמתי תחקיר שבעצם אומר שמעגל רמדיה הוא הרבה יותר רחב ממה שמשרד הבריאות אמר בזמנו, ושבעצם יש ילדים שצרכו את אותו תמ"ל והתגלו שם הרבה מחלות, מוגבלויות שונות, ומנהלים מאבק מול משרד הבריאות. משרד הבריאות אומר, אתם לא קשורים לרמדיה, הם אומרים, אנחנו נפגעי רמדיה. ואז בתחקיר הזה, אם את תשלחי לי מאמרים באנגלית שמוכיחים את הקשר בין מחסור ב-B1 כן. לבין התפתחות בגילאים יותר מאוחרים, אני אקרא בשקיקה ואודה לך. זאת אומרת, צריך לעשות הבחנה מה רלוונטי ומה פחות. הבנתי, אתה יודע, זה היה מאוד מאוד חשוב. אני חושבת שבשלב הזה הרבה מצופינו יושבים ומאוד ממורמרים על כל מיני דברים שאמרתן, למה סיפור אישי, מה אני צריך להמציא עכשיו סבתא שהייתה חולה, למה אי אפשר פשוט לספר על המדע, ועל זה אנחנו נדבר בשיחה הבאה שלנו. אז בואו ניקח כוס מים, נחשוב טיפה, וניפגש עוד כמה דקות לשיחה הבאה. אז תודה רבה למיטל יסעור, ותודה רבה לנצר. תודה. תודה לכם.